נולדתי ב-47 בקוסטנטינופול. לארץ הגענו ב-49. שמעתי לא מעט בילדות שלי על הסבא שלי. המיוחד בסבא זה הסבא עזרא, שעליו שמי הוא שהוא היה איש קרקס. אנחנו נערים לתיאטרון, כרגיל. המקצוע משך, המקצוע הזה, או האמנות הזאת, אמנות התיאטרון, משכה אותי מאוד בעקבות הסיפורים על הסבא. ברוכים תהיו לי ידידי הטובים! ידידי הוותיק, אני שמח לראותך בריא ושלם. שמע, אני ידידי הטוב. את תוכלו להציג לפנינו את רצח גונצאגו? תשחקו אותו לפנינו מחר בלילה. כן, אדוני. אם אכתוב לך מונולוג בין 12 שורות ואשבץ לך אותו במחזה, תוכל לשנן אותו בעל פה? בוודאי, אדוני. מצוין. קצת עייף, עשינו הצגה אתמול בלילה. עזרא, אדם שמאוד אוהב תיאטרון. אני חושב שזה בנפשו. תיאטרון זה בעצם, גם במובנים מסוים, שמו השלישי אחרי דגן. אני מקווה, אדוני, שהלהקה שלנו תצליח לתקן את הרושם הזה. במידה מסוימת. כאן השחקן גמר את תפקידו, מתפשט, ויש לנו קצת זמן לדבר בינתיים, כי יש לנו זמן עד לקברן. בתיאטרון, רוב הזמן כשאתה לא על הבמה, ואם אתה משחק כמה תפקידים, אתה מתלבש ומתפשט. החילוף המהיר של ללבוש את הבגד מאחורי הקלעים עם שתי מלבישות מהפרט וכו', לוקח יותר זמן מהתפקיד על הבמה. אני תמיד אומר שלשחק זאת לא בעיה. לקבל תפקיד טוב, זה הדבר הקשה יותר. עכשיו אנחנו מתלבשים לקברן, ששואלים בחידון טריוויה, מה מחזיק המלט ביד כשהוא אומר את המונולוג להיות או לא להיות? כולם אומרים מה? גולגולת. גולגולת הוא מחזיק ביד כשהוא מדבר עם הקברן בקבר שחופרים והוא לא יודע למי, וזה לא אופליה. הקטע של להיות או לא להיות הוא מחזיק סכין. גם כולם חושבים ששם הוא מחזיק את הגולגולת במונולוג הזה. אף פעם המלט לא מחזיק גולגולת במונולוג הזה. פולוניוס קם לתחייה. את הקברן בהצגות הראשונות, יותר מלאה, שיחק חיסקי. והתעייף. חיסקי אמר, זה היה הקברן. חיסקי אמר, די, אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר שיקחו ממני את הקברן. אני כבר מספיק לי פולוניוס. אז התחלתי אני לשחק את הקברן. לאחרונה עשינו, עם הקוראז' עשינו ביחד, את קוויאר ועדשים עשינו ביחד, את המלט ואת יתוש בראש. ביתוש בראש הוא צריך להיכנס עם אקדח. אין לו אקדח. שנייה אחת לפני הכניסה, ושכחתי את האקדח בחדר האיפור. כבר היה מאוחר, הוא היה צריך להיכנס לבמה. אחד מהחשמלאים נתן לו אקדח אמיתי. הוציא את המחזנית, נתן לו אקדח אמיתי. עכשיו הוא, אחד, מחזיק אקדח אמיתי, איך הוא יכול לאיים עליהם? עכשיו, הקטע צריך להיות ככה, שהוא מאיים עליהם, והם צריכים להגיד לו, לא, לדחוף. עכשיו, הוא לא יכול היה לאיים, כי זה אקדח אמיתי. אז הוא יחזיק את זה לבמה, סוף מערכה, זה קטע מאוד קומי. הם רואים שהוא לא מאיים עליהם, אז הם הורידו לו את האקדח על עצמם ככה.
ואז הוא לא רוצה להוריד עליהם, הוא אומר, זה אמיתי, זה אמיתי. רציתי להיות שחקן של קומדיות וכולי, ושחקתי לא מעט קומדיות, אבל אהבתי דווקא לשחק לא מעט בדרמות. תמיד זה קורה שאיזשהו שחקן שמשחק או מצליח כל כך בקומדיה אומר, מתי ייתנו לי תפקיד רציני? גם את התפקידים הרציניים עשיתי באהבה גדולה, אבל תמיד חזרנו לקומדיה. אמרתי, זה, אין לך עד פה שעשית סודוקו באותו, איפה עד? אה, זה תיאטרון חולון, אנחנו לא בקאמרי, אנחנו פה 11 הצגות, כלומר, 11 יום. תראה איך אנחנו מחטפים צורה על הבמה, איך אנחנו משנים את הדמות שלנו. זה מה שיש לך להגיד? אנחנו משתנים ומתחלפים. את מוכנה? כן. עשית את החברים שלך היום? כן. אלה רגעי הקסם של התיאטרון. פתאום משהו אתה רואה, זה עולה, זה יורד. נכנסים דברים, יוצאים דברים. והכל בזמן אמת. בקולנוע, בטלוויזיה, קורה לפני הקהל, לעיני הקהל, ממש. עוד מעט נראה את הרגע הזה. התפקיד שלי כאן זה זקן מחופש. המיטה מסתובבת, אז רואים אותי, לא את הזוג. כש... שקט! יש לך שתי דקות לסדר את המיטה ולקבל את הראשון זוז. קודם, אני אבדוק את הצד השני. בעצם הוא תופס אותי מתחת לשמיכה עם בקבוק, ככה בתוך המכנסיים. אתה מסריח מאלכוהול, שוב שתית? זה בגלל הרומטיזם שלי. אין לך רומטיזם. מרוב שאני אומר שיש לי, קיבלתי. הבטיסטן הזה הוא בעצם שכיר, הוא לא בדיוק חולה, הוא בא לעבוד, הוא עובד במלון. למי יש מזל כזה? גם להיות בריא, גם לשכב קולם במיטה וגם עוד לחיות מזה? אז עכשיו, תחזור לישון ותקום פיקח. מלון ביממי הוא מוסד מכובד. לא טוב. עשינו המון הצגות ביחד, עשינו את המשפט, עשינו את מאחורי הגדר, עשינו את קרום, עשינו את עכשיו התוש בראש. יפה לזכר מה עוד עשיתי איתו ביחד. אני כל יום בתוך הביצים שלו, כל הזמן, כל הצגה, אני נכנס לתוך הביצים, אני אוכל לו את הכפות רגליים, נראה לי שאשתו לא עושה לו את הדברים האלה. אין כבוד יותר גדול מלהיות איתו על אותה הבמה. לעשות את הסצנה המטורפת הזאת. בסוף מערכה שנייה אני תמיד מסתכלת עליו בהרגה, הוא פשוט יוצא מהחדר איפור, תולש את השפם והולך הביתה מוקדם. זה החלק היפה שלנו. תפקיד קטן, אבל גם הולך הביתה אחרי זה, מיד. אספר לך עוד משהו לעזרה שווה ידעת. בואי נה. כן. תראה, קסם. עזרה כאן. תראה איך הוא עושה קסם. תראה איך עזרה לא כאן. אם יש משהו שעזרה מתאר, פשוט זה סיגריות. עכשיו, אני אספר לך משהו. הוא היה הרי מעשן בעצמו. פתאום הוא נתקף איזו היסטריה שהוא לא יכול לראות בכלל מישהו מחזיק סיגריה. לא רק שהוא לא יכול לעשן. עזרה, בוא, אני אכבה. יש... יש רק דבר אחד שמביא לנו לפעמים את הצפי, זה המלחמה שלו נגד האישה. בסדר, אוקיי, אני לא מעשן, אבל לפעמים ביציע היו מעשנים, הוא היה אומר, תפסיקו לעשן. זאת אומרת, הפנאטיות שלו נגד האישון, זה מוגזם. אפשר לרכך קצת. הוא יכול להגיד לך שברגע זה מפריע לו שמישהו מעשן בצומת גולני. יצא שהוא ישב, בשורה האחרונה של הלא מעשנים, בשורה אחרי זה היה מעשנים.
אבל הלכנו שהיינו מעשנים, ישבנו בלא מעשנים ובאנו לאזור של המעשנים להשן, אבל לא היה אחרון. בקיצור, עננה של עשן הפכה אותה. הגיע למצב כזה שהוא ביקש בקבוק חמצן כזה משנה. זה היה זה. אחד השחקנים הגדולים שיש פה. הוא דרמה וקומדיה ופנטומימה והכל. בית ספר למשחק על הבמה. עזר דגן. הוא שחקן מצוין, עזר דגן. קומיקאי בחסד, פנטומימאי. הוא בדרן טוב, הוא פנטומימאי ממדרגה ראשונה. הוא גם אפילו הוא היה בתקופה מסוימת מורה שלי בבית ספר לפנטומימה. קצת הייתי מתוסכל שאין לי את היכולת הגופניות של עזר מבחינת פנטומימאי ועבודה עם הגוף. מצאתי את זה בסוף, אבל בצורה אחרת. לא מושלמת כמוהו. זה מוזר שכשעשיתי הצגות, לא עשיתי הצגות לא רק בדיבור, אלא הצגות גם בתנועה. עוד לא ידעתי שאפילו קוראים לזה פנטומימה. אני זוכר, עוד לפני שהתחלתי ללמוד טכניקה של פנטומימה, אני זוכר שבאופן טבעי, אחר כך הבנתי שמישהו אחר כבר המציא את זה. כן, יש דבר כזה שנקרא תיאטרון שלא מדברים בו ועושים בו הצגות. אבל עד כשאני עשיתי את זה לא ראיתי מישהו עושה הצגה ללא מילים. אותי זה עניין מאוד לעשות. כשלמדתי פתאום פנטומימה את הטכניקה, הטכניקה נראתה לי פתאום טבעית כל כך. כן, הנה, גם יש כל מיני אלמנטים שאפשר להשתמש בהם כדי לחכות כל מיני דברים שקורים בחיים. הרגשתי שזה טבעי מאוד, ואני חושב שלא לקח לי הרבה זמן, זה לא היה קשה לי ללמוד את זה, למדתי את זה מיד. אגב, לפני שאני מתחיל, פנטומימה זאת הצגה ללא מילים. הפלאפל, לפני שאני מתחיל, מאוד חשוב, נדמה שאם השחקן לא מדבר, אז הקהל צריך לשתוק. אבל אם כן מצחיק משהו, ומישהו יוצאת לו איזה גאיה פתאום, אז החזים האחרים עושים לו, כאילו שזה מפריע לפנטומימה. חברים, חברות, זה לא מפריע לפנטומימה. הפלאפל. אני רוצה להגיד בני כמה ילדים שלנו היו, אבל כשהילדים שלנו היו קטנים, היו מפגשים בים. קודם כל, אני גדלתי על עזרא דגן. אני מנהריה, עזרא גם מנהריה. כילדה הייתי רואה אותו בים, והנה, היום אני משחקת איתו על הבמה. את עזרא הכרתי בתור גם ילד, וגם בתור נער מתבגר, גם בתיאטרון וגם בתור דמות טלוויזיון. איזה סוג של מפגש עם משהו מהילדות. היה מפגש מאוד מעניין. בתקופה שלי לפחות, כשאני הייתי ילד, כולם ידעו מזה עזרא.